שלום וברוכות הבאות לתוכנית של עושות סדר של הטלוויזיה החברתית. בכניסה לכל קניון, לכל מוסד ציבורי, לכל בית ספר, נפגוש תמיד שומרים נשק. התרגלנו כל כך שההתחמשות של החברה הישראלית הפכה לשקופה עבורנו. אלא שלנוכחות של הנשק יש השלכות עמוקות על רמת האלימות ועל תוצאותיה. לפחות 30 גברים ונשים נרצחו בנשק של מאבטחים בין השנים 2002 ל-2013. עוד 8 התאבדו בנשק האבטחה שהיה ברשותם. פרויקט האקדח על שולחן המטבח הצליח בשנים האחרונות לצמצם את כמות הנשק במרחב הציבורי באמצעות תקנות המחייבות מאבטחים אזרחיים להשאיר את נשקם במקום העבודה. מאז יושמו התקנות, כמעט שנתיים, לא נרצח בנשק אבטחה אף לא אדם אחד. הישג חסר תקדים. אלא שמתוך נתוני הפרויקט מתברר שדווקא מוסדות החינוך מוחרגים מיישום התקנה. 4,500 המאבטחים ששומרים על בתי הספר וגני הילדים עדיין חוזרים הביתה עם נשקם. איתנו באולפן רלה מזלי ממובילות פרויקט האקדח על שולחן המטבח, דוקטור ורד נאמן חביב, קרימינולוגית ומומחית מניעת פשיעה, ונוגה הורוויץ מפרופיל חדש. לפני שנתחיל, בואו נצפה ביחד בקטע מתוך כתבה שהפקנו עוד לפני שיושמו תקנות האקדח על שולחן המטבח. בבקשה. בואו ניקח את מוסדות החינוך במדינת ישראל. 4,500 מאבטחים עסוקים באבטחת מוסדות החינוך. מאבטח של בית ספר, שבו לומדים הילדים שלכם ושלי, סוגר את שערי בית הספר ב-4 או ב-5, בתום הפעילות של בית הספר או בתום המועדוניות וכך הלאה וכך הלאה. אין לו איפה להפקיד את הנשק. מפני שב-6:30 בבוקר הוא חוזר לפתוח את אותו בית ספר עם הנשק שהוא קיבל מחברת האבטחה. אז הוא הולך עם נשקו הביתה. אז האם באמת המאבטח חייב לקחת את הנשק הביתה? מדוע להתקינו חברות האבטחה כספות באותם מתקנים בהם הם פועלים, כך שהמאבטח ישאיר שם את נשקו בסיום עבודתו כמתבקש בחוק? עמד חבר הכנסת אופיר פינס אז מעל דוכן הכנסת ואמר, אנחנו מחוקקים את החוק הזה כי היו מקרים של מאבטחים שרצחו את הנשים שלהם. אי אפשר להגיד שהחוק הזה הוא לא מתאים. הוא לא מתאים לחברות האבטחה. להם הוא לא מתאים, כי זה שם עליהם אחריות וזה שם עליהם עלות של כסף. הוא מתאים מאוד לכל הציבור, כי הוא מגן עליו. רלה, פיני שיף, מנכ"ל הארגון הארצי של מפעלי האבטחה בישראל, אומר שבסך הכל זה לא כל כך נורא. זאת אומרת, המאבטחים מגיעים לעבודה ב-6 בבוקר, חוזרים הביתה ב-6 בערב. לא קרה כלום. 4,500 מאבטחים חמושים. למה בעצם אי אפשר להכיל את אותן תקנות בדיוק גם על מוסדות החינוך? להשאיר למשל את הנשק בכספת בבית הספר, בחדר המזכירות? בהחלט אפשר. אני לא מציעה איזה פתרונות לוגיסטיים מתאימים לזה. יש דרך אגב הצעות שעומדות כבר שנים לארגון אחר של שמירה בבתי ספר. מה שאנחנו שמענו באופן מאוד מעניין ממקורות בכירים במשרד לביטחון פנים, הוא שהמתנגדים העיקריים לפתרונות אחרים בבתי ספר הם ועדי ההורים. שתופסים את הנשק בתור מתן ביטחון לילדים. עכשיו, מה שההורים האלה לא מודעים, משום שאף אחד לא מתעד ואף אחד לא מפרסם את זה עדיין, הוא שיש תופעה חוזרת ונשנית של אסונות איומים בתוך בתי ספר ומוסדות חינוך. כתוצאה מקיומו של נשק חם, כן, בבית הספר, בשטח בית בדיוק, הספר. בדיוק. ורד, איך משפיעה הנוכחות של נשק חם על החברה בכלל ועל שיעורי הפשיעה בכלל, ואולי אפילו במיוחד על בני נוער וילדים, כי הרי מדובר פה בילדים מגיל הגן. נכון, בעצם ילדים מגיל הגן או בית הספר היסודי,
רואים שוטר, שומר חמוש, עומד עם נשק בכניסה. וזה אומר שני דברים. זה אומר דבר אחד, שאם יש נשק, אז כנראה יש איזושהי סכנה, שאנחנו חיים בחברה שהיא חברה מסוכנת, או שיש איזושהי סכנה שעומדת לפתחנו. הדבר השני זה אומר שבעצם נשק הוא חלק מחיי היומיום שלנו. זה כבר לא משהו שהוא נחשב לחריג, זה כבר לא משהו, האלימות היא חלק מאיתנו, הצורך לשמור על עצמנו חלק מאיתנו. לא סתם הנשק נמצא שם. נמצא שם כי כנראה שיש משהו שעומד בפניי. לא, גם מאבטחים בכניסה למוסדות החינוך הם לא שקופים. הם בעצם זרוע ביצועית של בית הספר, של המשגיחים, של רכז המשמעת של בית הספר. הרי כדי לצאת ולהיכנס לבית הספר, צריך להגיש להם את האישור, ורק אם הם מאשרים אפשר לעבור או לא לעבור. האם הנשק משפיע על הסמכות של המאבטח אל מול ילדים? אני מאמינה שכן. אני חושבת ש... הם לא מודעים לזה למידה רבה. ילדים לא מרגישים את החריגות של נשק. כשהדרכתי טיולים, ילדים לא שמו לב, לא מבטחים נשק, זה לא נראה להם חריג אף פעם. וזה בגלל שזה באמת, כמו שאמרת, חלק מאוד אינטגרלי מהיומיום שלנו. הנשק באמת נראה טבעי, והוא לא רק בבית הספר, הוא גם נוכח במרחב בכל מקום אחר. כל בן אדם שני יודע להפעיל נשק, בגלל שרוב האנשים שרתו בצבא. וזה הופך למשהו באמת לא מורגש כמעט. אז עברת צריך לשאול, האם הנוכחות של הנשק מעלה את מפלס האלימות? זאת אומרת, האם יש לזה השפעה אמיתית על האלימות בחברה? אז אולי חשוב להגיד קודם, או לעשות הבחנה בין תחושת הביטחון שיש לנו כבני אדם, לבין הביטחון האמיתי שלנו, שהם okay. בכלל לא קשורים אחד לשני. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים שיש להם תחושת ביטחון גבוהה, דווקא המקום שהם חיים בו הוא הרבה יותר מסוכן. ולעומת זאת, אנשים שתחושת הביטחון שלהם היא יותר נמוכה, נמצאים במקומות שהם יותר מפחידים או יותר מסוכנים באופן אובייקטיבי. אז זה לא קשור אחד לשני, ויכול להיות שבאמת מה שאת אמרת זה שנותן להורים תחושת ביטחון, למרות שזה לא נותן ביטחון אמיתי, זה לא נותן ביטחון בפועל. ובאמת יכול להיות שרמת שכמות הנשק שקיימת סביבנו, או העובדה שאנחנו נמצאים במצב של חימוש מתמיד, נותן לאנשים תחושת ביטחון, כאילו שומרים עליי, למרות שבפועל זה מפחית את הביטחון שלהם, כי יש הרבה יותר היפגעויות מאשר השאלה עד כמה הנשק מגן עליי. ואם אנחנו מסתכל סטטיסטית באחוזים, אנשים יותר נפגעים מנשק מאשר מוגנים מהנשק בסופו של דבר. אני יכולה פה לצטט בעלים של חברת אבטחה שריינתי, שאמר לי, מה שאני מוכר זה תחושת ביטחון, שליה. בדיוק במילים האלה, שליה. הוא אמר, התפיסה היא שנשק חם, כלי ירייה, מגביר את הביטחון, המציאות הרבה יותר עגומה, במילים שלו. טוב, בואו נצפה במשאל רחוב, שבו שאלנו פשוט אזרחים מן השורה, האם יש חשיבות להצבה של מאבטח חמוש דווקא בכניסה למוסדות החינוך? בואו נצפה ונראה מה יש לאנשים לומר. כי צריך מישהו שיגן עליהם, אם הוא במידה וקורה משהו. כן, בהחלט. בתור מורה אני אומרת לך כן. אחד עם נשק בדלת, בוודאי. לא, אסור. לא צריך להיות נשק בכלל בבית ספר. תלוי בכמות המחבלים באותה עיר, ליד הבית ספר, אם יש מצב של סכנה. העניין הוא שצריך לדעת לבחור את המאבטח. העניין הוא בבן אדם ולא בנשק. אין ברירה, אם יש מחבלים, מה תעשי? אני גם שמעתי בבית ספר. פתאום יש מחבלים, מה תעשי? אז מוכרחים לעשות את זה. הכי טוב להרוג את הבן אדם שנכנס בתוך הבית הספר. זה שהם רואים נשק, הם גם התגייסו לצבא ויראו רובה וטנק. זה שום דבר, זה ילדים גודלים עם זה. פחד? אמנם ביטחון, אבל זה גם מפחיד מאוד. פחד? נכון. פחדי ממנו. שיש מי ששומר עליהם, חוץ מזה שלמעלה. תמיד היה נשק, חץ וקשת יותר גרוע מהאקדח. אז מה? אז הילד רואה את זה. אם הוא בא מבית חזק וטוב, אז הוא עובר הלאה. תמיד היה נשק, חץ וקשת יותר גרוע מהאקדח. אז מה? אז הילד רואה את זה, ואם הוא בא מבית חזק וטוב, אז הוא עובר הלאה. ירד, אז מה, כל מה שצריך זה בית חזק וטוב? זאת אומרת, אולי צריך לשאול מה קורה לילדים שלא מגיעים מבית חזק וטוב במרכאות אל מול החשיפה הזו לנשק? אז יש פה שני דברים. קודם כל, תמיד זה לא אומר שזה טוב. זה דבר אחד. העניין של מאיפה הילד בא הוא משמעותי.
אבל לא תמיד. זאת אומרת, זה לא כל דבר שאנחנו יכולים להגיד, כל דבר סיכוני אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה תלוי מאיפה הילד בא. נעשה ניסוי לדוגמה בארצות הברית, ניסוי טלוויזיוני, לא מחקר אקדמי, אבל הוא מראה משהו מאוד מעניין. דיברו עם ילדים שבאו מבתים מאוד מאוד טובים על כלי נשק, הסבירו להם מה צריך לעשות אם מוצאים כלי נשק, נתנו להם ממש, היה דו שיח שלם בתוך הניסוי הזה, ובסופו של הניסוי נתנו להם לשחק, ושמו להם בתוך המשחקים אקדח צעצוע שנראה כמו אקדח אמיתי, ורצו לראות מה הם יגיבו, האם הם יעשו את מה שהסבירו להם שהם אמורים לעשות, או לחילופין, הם ישחקו איתו. ומה שמצאו זה שבאמת הילדים ישחקו עם האקדח, הוא עניין אותם מאוד, או ריגש אותם מאוד, למרות שחצי שעה לפני כן הם קיבלו הרצאה שלמה ושיחה שלמה על איך צריך להתנהל. אז אוקיי, נוגה, מה המשמעות החינוכית של העובדה שכל הילדים בעצם מגיל הגן מתרגלים לנוכחות הזאת של הנשק, ואפילו אולי לאמירה שבעצם הדרך היחידה להיות בטוחים זה רק אם מי שעומד בכניסה וביציאה הוא מישהו עם נשק. אני חושבת שאפשר לראות בזה סוכן חברתי ראשון לעובדה שאנחנו חייבים, שאנחנו תלויים בנשק בשביל להתקיים בביטחון. זאת אומרת, זה מכין ילדים לתפיסה של, לתפיסה הלאומית שלנו, שאנחנו חייבים להגן על עצמנו בכוח הזרוע באמצעות נשק חם. אנחנו מכינים אותם כבר מגיל הגן לאתוס הלאומי והשירות הצבאי? על זה אני חותמת. אוקיי. אלא, אבל אולי בסוף כל הדיון הזה על התחמשות הוא קצת התייפיפות. אולי נכון למצוא פתרון להשאיר את הנשקים בכספות, אבל בגדול, במציאות הביטחונית בישראל, מה לעשות? צריך שיהיה גם נשק חם בסביבנו. אני לא הצעתי לפרוק את כל המדינה מכל נשקה, עדיין, okay. עדיין. אבל החברה שלנו לא מסתכלת על נשק בתור בעיה. היא לא מודעת לסיכונים, לצדדים המסכנים של נשק, אפילו לא כשמדובר במה שנקרא אנחנו, אנחנו עצמנו. זה שנשים בתוך הבית נרצחות באופן יותר תדיר מגברים כשיש כלי יריעה בתוך הבית, זה לא עניין אף אחד עד שהשולחן המטבח לא הצליח לשים את זה על השולחן הציבורי, הנתונים שאנחנו אספנו. הנשק באמת עובר נורמליזציה, כמו שגם ורד וגם נוגה מציינות פה. מצד שני, הוא גם עובר תהליך שבו הוא מוצב בתור המפלט היחיד והכי חשוב, אפילו בבית הספר. המשמעת, בסופו של דבר, מה הסמכות של המאבטח הזה שעומד ומונע? הוא זה שנותן פותח או סוגר את הדלת. נכון. יש לו את המפתח אבל ביד אחת וביד השנייה, אקדח. בדיוק. אם לא היה לו אקדח, מי מהתיכוניסטים האלה היה שם עליו בכלל? זאת אומרת, הנשק מוצב בתור הפתרון, גם הנורמלי וגם הפתרון המרכזי. ואת הדברים האלה, את הבעייתיות הזאת, יחד עם הסיכונים שכורכים בה, לא רואים. לא רואים. ורד, אולי רק לסיכום, כשיש כל כך הרבה נשק מסביבנו, אז כשמישהו חושב על ביצוע פשע, אז ביצוע פשע באופן אוטומטי מתחבר גם לנשיאת נשק חם? לא בהכרח. זאת אומרת, אנחנו רואים, ואנחנו רואים את זה גם במחקרים, שרוב האנשים שמבצעים פשעים, גם פשעי אלימות, הם לא תמיד לוקחים את הנשק החם מלכתחילה איתם. אלא הרבה פעמים זמינותו של הנשק היא זאת שמשפיעה. זאת אומרת, יכול להיות שאם לא היה נשק זמין במקום, במקרה, האירוע לא היה מתבצע, או בטח לא מגיע למצב של הריגה או של רצח, ובאמת יש לא מעט נתונים על זה. אבל אני רוצה אולי לחדד נקודה נוספת, וזה בכל הנושא של המניעה. אנחנו צריכים את הנשק בשביל למנוע עבירות. יש דרכים נוספות רבות מאוד למניעה, מניעה סביבתית, לעיצוב של אופן הכניסה לבתי ספר בכלל. עשרות דרכי מניעה שונות למנוע פשיעה או למנוע כניסה של אנשים מסוכנים. שמייתרות נשק חם בכניסה. שבעצם, כן, בחשיבה אחרת, בחשיבה קצת מחוץ לקופסה, מנקודת מבט אחרת, בוודאי שאפשר לעשות את זה, ובעצם לא להצטרך את הנשק הזה בתוך שטחי בית הספר ליד הילדים. את יודעת, נוגה, אני שמתי לב, בימים האחרונים עברתי בכמה וכמה מרכזי קניות בכוונה, והסתכלתי על השומרים בכניסה, ובאופן מפתיע גיליתי שרובם לא חמושים כלל. עכשיו, באופן טבעי, הציפייה שלי הייתה שכולם יהיו עם נשק, כי הרי אחרת
בשביל מה יש מאבטח? הוא מסתבר שעצם הנוכחות שלהם, לצד המגנומטר, ומאחוריהם דלת שאתה צריך לפתוח, ויש להם מכשיר קשר לקרוא לעזרה, היא מספיקה. אז אולי בעצם אנחנו מקדשים את העניין הזה של הנשק בשם אותו אתוס שעליו דיברת קודם, ולא כל כך מטעמי הביטחון אמיתי? אני חושבת שכן, אני חושבת גם שיש עוד דברים שמכוננים סמכות. מדהים מכוננים סמכות, יציבה מסוימת מכוננת סמכות. עצם ההימצאות בתפקיד מכוננת סמכות. זה באמת יש הרבה מאוד שומרים שלא נושאים נשק. זה חדש יחסית דרך אגב. השומרים ללא נשק, מספרם הוכפל בעקבות התקנות. כי מסתבר שכשמקשים על העניין של החזקת נשק, מסתבר שאפשר להציב שומרים גם בלי. ואפלא ופלא. אנחנו בטוחים באותה מידה. היא מספיק, אבל באותה מידה לכל הפחות. טוב, אין ספק שסוגיית ההתחמשות והמיליטריזציה של החברה הישראלית, אלה נושאים שנעסוק בהם עוד הרבה, הם נושאים מאוד משמעותיים בחברה הישראלית. תודה רבה לרלה מזלי, תודה רבה לדוקטור ורד נאמן חביב, תודה רבה נוגה הורוויץ, ותודה לכם, תודה שהצטרפתם אלינו כאן לעושות סדר. תודה.